שימו השטק. אהלן, אהלן, שומע אותי. זה השטק! הלו. הלו. כן. מה העניינים לידור? זה אלי. איזה אלי? מה רדיו? אלי, ברי, כן. מה העניינים, אחי? מה העניינים, אחי? אני לא מבית עכשיו, אני... כן, אני יודע שאתה. תשמע, אנחנו היינו בדיוק לפני דקה בישיבה בסקייפ, אחי, ו... לא יודע, איפה, אבי... איפה? עשינו ישיבה בסקייפ, סגרנו שידור מקודם, ועשינו ישיבה בסקייפ דקה, לפני דקה בערך, ואבי... מה אתם עושים? אני לא שומע אותך, אחי. אתה שומע, אחי? כן, כן. אז עשינו ישיבה בסקייפ, בדיוק לפני דקה, אחי, ואביאל וכולם כאן אמרו, יעני, שצריך שדרן מרוקאי. בגלל שאתה מרוקאי מדי, אתה מבין? מה להיף? שדרן מרוקאי? תקליטו לדור, אתה אף השידור. אתה לא יכול לשדר יותר. מה עם הסבתא שלך מיד השתה איפתי? תמיד, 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 תמיד. עצרת, סתום את הפה! אתה אף אחד לידור לא מעניין, תשמע לי לידור, אתה אף אחד שידור. לידור, אני אוהב אותך, לידור, אני אוהב אותך. לידור, תקשיב, תקשיב, לא מתאים. לא מתאים, יש אותי, יש אותי, אני מתאים. תקשיב, אני אוהב אותך. אתה סתם, אני לא צריך אותך, אתה יודע למה, אתה יודע שדר בכלל? בדיוק. אני יודע שדר? אתה יכול להיות שדרן אחי בביתים שלך, אני חזק כלב, מדבר עליי. בוא נה, אפילו בוא נה, אתה לא משתמש. זיקה פיקו חייל אותך בשינוי בזבל, מה אתה מדבר? הנה על סבתא שאני אתם בכלל, אתה תרמו את ההם. לידור, אוהבים אותך הכי קר שלנו, לידור. מי קיבל אותך לרדיו, חתיכת חולת שנה עליי, מי קיבל אותך לרדיו? אנשים בדור שני, למה הצפת? למה הצפת? אתה לא יכול להגיד צפת, אחרת. תגיד לי, אדם, אתה מכוער, אתה עושה גרפסים, אתה עושה גרפסים כל השידור, אתה מי קיבל אותך בכלל הרדיו אתה. עכשיו בגרפסים שלך לך תעבוד בבית המחוי אתה בכלל. ואם אתה עיפותי, אני מאמין לכם את האתר. מה לידור, אתה לא עובד עליי, המניאק? לידור! מה, מה? לידור, אוהבים אותך, אחי גר שלי, הגיבור. אוהבים אותך! אתה מסתלבט, אתה מסתלבט, הבאת לי קריז, אתה מסתלבט עליי שלך. הבאת לי קריז, אני אשל בבית, אני בא בית עכשיו. אני אתקל מר באופטיס פה. אני בא בית עכשיו, באימא, שתוסיפו אותי השיחה, אני רגע את כולכם. לידור. דור מלכה, אני עושה לך מודעה. לידור, אני באשתות, לידור, זהו, אתה בא לקחת אותי עם הבן ויש לך, לידור. ולידור, תגיע הביתה, נוסיף לך לשיחה, תצטרף אלינו לשידור אח יקר שלנו, הגיבור, אוהבים אותך. זה היה לידור הקופיף כהן, משידור. הבאתם לי, הבאתם לי דולר. זה היה לידור הקופיף כהן, משידור עפים באוויר, כאן ברדיו שלנו.